שלום חברים וחברות, כאן אנחנו רואים את החשאיה. פה הכנתי קובות של חמוסטה, פה הכנתי קוטלת פיסרה, הנה הבצק בתוך הקערה. כאן הכנתי שני סירים, זה לחמוסטה ולפיסרה. תכף אני אמזוג את הקובות בפנים. פה יש לנו את הקערת מאיה, עוד מעט אני אכניס אותה אחרי הקובות למעלה. פה הכנתי גם סלט חצילים, שרוף על האש, משהו עם לימון ומלח, חבל על הזמן. ושוב הנה המרקים, עוד מעט אני אמזוג אותם. צריך מנוחה קצת לבצק, אין מה לעשות.